עם ביקורו של הדוקטור פאץ' אדמס, ממציא רעיון הליצנות הרפואית וחג הפורים, הגבירו את פעילותם של הליצנים הרפואיים, אלה שמסירותם למען החולים ראויה להערצה. שבוע טוב לז'רום ארוש ולדודי בראשי. ז'רום, הלו ארוש, מה אתם עושים? מה זה? מה זה כל הבלגן הזה? ליצנים רפואיים. יש לכם ארגון כזה שנקרא, קבוצה כזאת שנקראת, איך היא נקראת? רופא חלום. רופא חלום? רופא חלום. מה זה? מה זה בדיוק? וואלה. מה זה? אוקיי. שלום. ערב רופא חלום. רופא חלום זאת הקבוצה שאנחנו, גם אני וגם ז'רום וגם עוד כסך הכל 40 ליצנים משתייכים אליה. אנחנו עובדים בכ-17 בתי חולים בארץ. ובעצם העבודה שלנו עיקרה היא להשתמש בכלי שלנו בליצנות לטובתו של הילד. אנחנו מדברים על ילדים חולים. אנחנו מדברים על ילדים חולים, על ילדים חולים במחלות קשות, ילדים שמאושפזים תקופה בבתי חולים, אם זה בתי חולים כמו שאנחנו מכירים, הדסה, הדסה הנקרא, למשל, שאנחנו באים, או כל מיני בתי חולים כאלה, וגם בתי חולים שיקומיים, כמו בית לוינשטיין ואלין. ובעצם העבודה שלנו מתרכזת בתוך תהליך השיקום של הילד, בתהליך הטיפולי של הילד. אנחנו עובדים לצד הצוות הרפואי. זה קשה, אבל להיות, הרי בשביל להיות ליצן, אתה צריך להיות שמח. כן. אז שאתה פוגש את הילדים העצובים, החולים, זה מאוד קשה, אתה חוזר בסופו של יום הביתה, אתם חוזרים, איך אתם מרגישים, ז'רום? תראה, קודם כל, מישהו צריך לעשות את זה. אז באמת, לפני 5 שנים בארץ התחיל כל הנושא הזה של הליצנות רפואית, הקבוצת רופא חלום, שנתנה פוש מאוד אדיר בכל הבתי חולים בארץ. אני גר באשדוד, אז אני נוסע השעה ורבע בין העצים, בין השדות כדי להירגע. חולות. כן, אנחנו, האמת אנחנו גם, אתה יודע, זה משהו מאוד רגשי, וילדים, אנחנו עובדים בקשר מאוד אישי. והמטרה שלנו בתור ליצנים רפואיים זה באמת לעזור לצוות הרפואי לרכך את המצב. עם הזמן אתם מכירים את הילדים, את המצב שלהם, כל ילד בשם שלו? את רוב הילדים ששוכבים לטווח, שמאושפזים לטווח ארוך, אנחנו מכירים אותם באופן מאוד אישי, ואם אני גם, אני אוסיף איזשהו משהו לשאלה הקודמת, זה קשה, אבל עם הזמן אתה איזשהו חלל החלה מאוד גדול מתפתח אצלך גם כבן אדם וגם כליצן, וגם יש משהו מאוד מפליא. הילד במצב הקשה שבו הוא נמצא ואתה מולו, בסופו של דבר אתה יוצא יותר מחוזק. כן. כי כשאתה מצליח להביא ילד למצב שהוא פתאום מכל הסיטואציה הקשה שהוא נמצא, הוא צוחק, הוא אומר לך מה לעשות, הוא שולט בך, זה מחזק בסוף. תמיד, אנחנו עובדים לילדים שהם גם סופניים, זאת אומרת, אנחנו גם הרבה פעמים מגיע 24 שעות ואתה יודע שזה הסוף, ואנחנו נכנסים להיפרד מהם, כמו כל הצוות הרפואי. אני רוצה להגיד לך שאנחנו גם לפני שבועיים חזרנו מאתיופיה, אנחנו עושים גם פעולות מחוץ לארץ, דרך רופא חלום נציגים והדסה עם קרן, יחד עם משלחת של רופאים, פסיכולוגים וגם ליצנים, היום כמו ש... לילדים חולים באתיופיה. לילדים חולים זה... ל-HIV. מי שמוביל אותו זה פרופסור דני אנגלרד מהדסה, מהמרכז לאיידס בהדסה. זאת שליצנות רפואית זה מקצוע שממש... כן. שקמים איתו בבוקר ורוכים לישון. עכשיו, תבין שהקבוצה שלנו, כל הליצנים שנמצאים שם, זה אנשי מקצוע של שנים בעבודה בליצנות בתיאטרון רחוב. אפשר ללמוד את זה? תשמע, יש קורסים, אבל זה לא מספיק. יש בצפר לליצנות? יש קורסים, אבל זה לא מספיק. זה ניסיון שנרחש עם השנים. זאת אומרת, ז'רום מדבר על ניסיון. דודי, אנחנו רוצים להראות קטע שלך, כשאתה ככה עושה... צחוקים ברחוב, לא נראה את הקטע. קטע גדול. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange, all right, yeah. But you're strange, faces come
כן, דודי, אתה זכית גם בפרס שחקן מצטיין בתיאטרון אקו, נכון? פסטיבל אקו 2005, כן. פסטיבל אקו. ואני זכיתי בתור ליצן מצטיין, שנת 2000, רופא חלום, בנוז'ב, בחו"ל. זכיתי ליצן מצטיין. בקבוצה שלנו בשנה וחצי. מבחינה רפואית אומרים שכשאתה משמח את החולה, זה עושה לו טוב, הוא מבריא אפילו. כן. זה נכון? כן. אנחנו עוזרים, אנחנו עוזרים בתהליך של הריפול, קודם כל הדרופינים, אנדרופינים? אנדרופינים בגוף, מאוד, יש שם... תראו לנו קצת שטויות שאתם, מה אתם, איזה יש לכם צלו? קודם כל, חוץ מהאקוויזיטים, העניין הגדול בליצנות רפואית זה האנושיות, זה אתה עצמך שמגיע